בואנה, זה מדהים. הוא לא היה בכלל באדמה. כזה ישב, לא... בואנה, בשביל מה חפרתי חור? עכשיו אתה רואה, פיני, תסתכל עכשיו, אתה רואה שיש חללים מתחת? פיני. כן, כן. בשביל מה חפרתי כזה בור? רגע, עצור שנייה, פיני, בוא, עצור רגע. דבר עם נריה, דבר עם נריה. אתה רואה שיש הרבה חללים מתחת? בוא נדחוף שם חבר. יש לי פה חבר. זה גלעד, זה מה שרציתי להגיד לו עכשיו. אז אמרתי לו, הכל זה חלל, אנחנו נמלא את זה חבר. יש לך? יש לי פה זה, יש לי פה חבר. יש לי שם אדמה. כן. אתה ראית את החללים האלה? צריך, תביא בעלה אחת. בעלה אחת, מספיק. לדעתי 2, אבל... לא, יש לי שם מלא חול, מלא, מלא. בטוח? כמות כזאת יש לך? יותר. יותר מזה? יותר מזה, כפול מזה יש לי. צריך לשים טיפה על הרצפה שיהיה... יש לי כפול מזה חול בחוץ שם. אז תיקח בעלה אחת. בעלה אחת בשביל החומר. יש לך... בוא, הנה, יש לי כאן. תבוא לשם כאילו? תקשור את קצה החוצה, תבוא מהזה.